אדי, תרשה לי לעבור ביחד איתך, אני רוצה לצפות בסרטון קטן של פרופסור דיסקין, ששודר בטלוויזיה הערבית, באחד הערוצים. של ראש השב"כ, שמופיע, זה קורה בערבית, ואנחנו צריכים את העזרה שלך בתרגום, תסביר לנו מה אנחנו רואים שם, בבקשה בוא נראה את זה ביחד. كافة الشرائح والأحزاب لم نكن أبدا بمثل هذا الوضع من ناحية فقدان السيطرة بالكامل على أولئك المتطرفين المسيحيانيين المستوطنين المتطرفين في الضفة الغربية والذين يقومون بما يشاءون تحت برعاية وزير الضفة الغربية سموتريتش ووزير العار الوطني بن غفير. صغار بكافة الشرائح والأحزاب لم نكن أبدا بمثل هذا الوضع من ناحية فقدان السيطرة بالكامل. מה אנחנו רואים שם? תעזור לנו, ראש השב"כ לשעבר. לראות דבר כזה, תראה איך הערבים חוגגים. הוא מדבר על המתנחלים, המשיחיסטים, שהם עושים בלגן שם באזור. הוא אומר, שר הקלון הלאומי. הוא מדבר על בן גביר, מכנה אותו שר הקלון הלאומי. ומדבר על התפיסה שלהם המשיחיסטית. זה מה שהוא אומר. בקיצור, הבן אדם מתראיין בערוץ אל-ג'זירה שפועל למען, בוא נגיד, נגד מדינת ישראל, ולא, הנאום מופיע באל-ג'זירה. אל-ג'זירה היא הזרוע ההסברתית של חמאס, לא פחות ולא יותר. תחשבו טוב מה יקרה אם מחר בבוקר ערוץ טוב יפסיק להתקיים. אנחנו מתמודדים היום עם הרבה מאוד פייק, והרפואה תבוא מהערוצים העצמאיים. רק הם יגידו את האמת, לכן אני מתראיינת בערוץ טוב. ערוצים אחרים טוענים שאנחנו הזויים, קונספירטורים. חבר'ה, קראתם את כתב האישום, חשפתי לכם את כתב האישום. תמשיכו לחשוף את הדברים האמיתיים, בלי צנזורה. יש רק דבר אחד שעומד לנו מול העיניים, הזהות היהודית של עם ישראל בארץ ישראל. אם אזרחי מדינת ישראל, הפטריוטים שאוהבים את המדינה, ייתנו לנבחרי הציבור שלהם את התחושה שערוץ טוב, ערוץ 14 בגלי ישראל הם כלי הביטוי האמיתי שלהם, בסופו של דבר גם חברי הכנסת יבינו שזהו הנתיב שבאמצעותו הם אמורים לפנות אל הציבור. אנחנו כמעט לבד במערכה התקשורתית המונהגת על ידי מהנדסי תודעה של רעיונות השמאל הקיצוני והפרוגרסיבי. אז האזרחים צריכים להקשיב לערוץ טוב ולערוצים שפויים שלא לוקחים חלק במיצג הנוראי הזה של תעמולה תבוסנית בזמן מלחמה. דווקא זה שכל כך תוקפים את הערוץ הזה, זה סימן טוב, סימן שהוא מתחיל להיות משמעותי. לחצו על הקישור כאן מתחת לנגן ותעזרו לנו להמשיך לעשות את מה שאנחנו עושים כל כך טוב. ברשותך, הייתי רוצה לעבור לשאלה קצת יותר רחבה. אנחנו מדברים היום על האיראנים, יש להם את הפרוקסי, את השלוחה שלהם, את החיזבאללה ואת החמאס ואת כל זה. ואני שואל שאלה, הולך קצת אחורה, אני אומר, תגיד לי, מה איראן רוצה מאיתנו? מה הם רוצים? למה הם פועלים נגדנו בכל החזיתות, מוציאים כל כך הרבה כסף וכל כך הרבה מאמצים נגד מדינת ישראל? מה רע להם? מה הם רוצים מאיתנו? אז קודם כל ככה, זה לא משהו אישי נגדנו. יש תוכנית סודית של חומייני. חומייני לפני שנפטר, או מת, או הסתלק, אומרים, היה לו תוכנית או ויז'ן או ראייה, והיא להשתלט על מקומות הקדושים בעולם, מקומות הקדושים למוסלמים. עכשיו, איזה מקומות קדושים יש למוסלמים? יש במכה, במדינה ובירושלים. למה? הוא רוצה להשתלט על העולם הערבי. ואיך משתלטים העולם הערבי? באמצעות השליטה על מקומות הקדושים. לכן, אם אתה חושב שהוא נלחם רק בנו, אז אתה טועה. האיראנים נלחמים גם בסעודים, למרות סוג הפיוס שהיה. האיראנים נלחמים נגד הסעודים, וגם בעלייה לרגל בחאג' עשו להם צרות, כל שנה עושים להם צרות. איראן רוצה להשתלט על כל מדינות ערב. מי מונע ממנה לעשות את זה? ישראל והסעודים. שים לב, אבל הסעודים לא יכולים להגיד את זה, לא יכולים להודות בזה. הם משחקים אותה
כאילו הם חברים של האיראנים, כי אתה לא יכול להגיד אני בברית עם ישראל, ואז זה יתהפך נגדם. אז באמת אתה משת"פ של היהודים כפי שהאיראנים טוענים. העולם הערבי זה משהו מסובך, לא כל מה שאתה רואה אמיתי, לא כל מה שאתה שומע זה נכון, יש הרבה דברים מתחת לשטח, זה מסובך, אבל אני רוצה לומר לך שהערבים התעוררו, וכבר יודעים שהאויב מספר אחד זה לא ישראל. לפני 5-6 שנים חשבו שזה ישראל, הם יודעים שאיראן היא האויבת של העולם הערבי. אם אני חוזר רגע, הבנתי את הדברים שלך, אני חוזר רגע לקטע הוידאו שראינו, שבעצם הוא קטע שצולם בתוך המחאה במדינת ישראל, ומשודר בערוץ אל-ג'זירה. ומה המשמעות של הדבר הזה שאל-ג'זירה לוקחים ומצטטים נאומים מתוך המחאה? איפה זה שם את המחאה ואיפה זה שם אותנו? זה הערוץ של חמאס, הוא רוצה להראות את הפילוג הקיים, ובוא נגיד את האמת, יש פילוג, והם עושים את הפילוג האלה בקפלן, הם רוצים להראות שאוטוטו ישראל מתפוררת, הם רוצים להראות שיש סכסוכים, מביאים לך, אל-ג'זירה כל היום אני רואה אל-ג'זירה, הם מביאים לך את הציטוטים של אייזנקוט, של כל מיני אנשים של דובר צה"ל, על כך שלא ניתן לנצח את חמאס. זה פתחו פאנלים בעולם הערבי, פאנלים, עשרות פאנלים, הם מביאים את הציטוטים, מבחינתם הוכחות שאוטוטו ישראל מפסידה. הנה עובדה, אנשי צבא שלהם אומרים את זה, הנה אוטוטו היהודים נכנסים אחד בשני, מלחמת אחים, מלחמת אזרחים, קפלן, הפגנות, זה האויב, וזה התפקיד שלו, של האויב לעשות את זה. אבל לצערי אנחנו שנותנים לנו את התחמושת, בהתבטאויות האומללות שלנו, של דובר צה"ל, של אייזנקוט, של יאיר לפיד, לצערי אנחנו. תגיד לי, והדובר צה"ל, מה, הוא לא מבין שום דבר מהדברים האלה? הוא לא יודע שכשהוא אומר משפטים כאלה, הוא אשכרה מחליש את צה"ל, מחליש את מדינת ישראל, ופשוט פוגע בנו באופן ישיר? אני מאמין שהוא מבין, אבל בצורה שאמר את זה, זה אולי חצי פליטת פה כזה, או שרצה להעביר מסר להנהגה, לא הבין, לא, אני חושב שהוא לא הבין, שהוא דיבר לא הבין את הנזק. אני חושב שלתת לדובר צה"ל פליטת פה במסיבות העיתונאים המתוזמנות שלו, שבה הכל רשום והוא מקריא מהדף, פליטת פה זה לא בדיוק נראה שזה הנושא שמה. השאלה בכל זאת מה גורם לו, והאם אנחנו יודעים שגם לצה"ל יש יחידות שנלחמות בכל הצדדים הפסיכולוגיים והתודעתיים נלחמים באויב. לא ברור איך הם נותנים לדובר צה"ל שמייצג את צה"ל לבצע בעצם פיגוע הסברתי ותודעתי כזה שמשרת את האויב בצד השני. תראה, גם אני לא האמנתי עד ששמעתי את זה בעברית, אני ראיתי את התקשורת בערבית, חוגגים, תמונות שלו, לא הבנתי מה קורה שם. ואני שמעתי את הרעיון, ובאמת, זה התבטאות אומללה, נכון שחיבר אותה באיזה קונסטלציה שצריך, המדינה צריכה להביא מישהו אחר שיהיה במקום חמאס, אבל אמרת המשפט הזה שחמאס זה רעיון, אבל הוא גם טועה. אני אגיד לך למה. אני בתור מזרחן, בתור מישהו שעוקב כבר 20 שנה אחרי המזרח התיכון, אני יכול להגיד לך שרעיונות כן ניתן להביס, כן ניתן לנצח, כן ניתן להביס. למה? דאעש למשל, דאעש השתלט על עיראק, על חצי סוריה, וכמעט ירדן ולבנון, רצו להקים אימפריה. עכשיו אף אחד לא רוצה חליפות, אף אחד לא רוצה להקים חליפות אסלאמית, הבינו שזה לא מתאים, שזה מדובר בפושעים, והרעיון הזה כבר לא רעיון ישים. וגם אל-קאעידה לנצח את האמריקאים, הוא טעה. חוץ מזה, גם אם באמת יש אוהבי חמאס בלי נשק, שיעבוד חמאס כל היום,
מה אכפת לי אם אין להם נשק? כאשר אנחנו נפזר, אנחנו נוציא את כל הנשק, נשמיד את הנשק בעזה, תתחתן עם חמאס, מה אכפת לי? רעיון, אבל בלי אידיאולוגיה, בלי נשק, לא תהווה פגיעה במדינת ישראל. כל המילים שלו לא היו נכונות. אוקיי, אני פה משתף שוב את הצופים שלנו, שואל יהושע אחד, הוא שואל איך הסכמי אברהם משפיעים על המאזן הזה של המלחמה של איראן בישראל ובכל מה שמסביב. איך ההסכמים האלה משפיעים, קשורים? תראה, קודם כל אין ספק שיש חילופי מודיעין בין איחוד האמירויות, יש לנו בבחריין קצין ישראלי קבוע שם, זה כתוצאה מהסכמי אברהם, יש נוכחות ישראלית במפרץ, גם לגבי החות'ים, לגבי הסחורה, מצאנו דרך לעקוף את החות'ים, בוודאי, הסכמי אברהם מסייעים לנו במלחמה עם איראן, אם כי בפרופיל נמוך, כמובן האיראנים לא רוצים, לא יודעים את זה, אבל חילופי מודיעין, יש לנו נוכחות בבחריין, באיחוד האמירויות, אין ספק שמסייע, כן, ברור. אני רוצה להקריא קצת תגובות של הצופים שלנו, של סורין, תרשו לי משקפיים. סורין, אמא סיפרה לי שהיא קיבלה מסבתא רבא שהייתה רבנית, נבואה שהולכת כך. טוב, זה משהו שאני לא כל כך מבין. הרעיון, הציטוט, אטום על עזה הוא נכון להרתעת האויב, ואל ג'זירה וכל האזור הוא נזק מינורי מול האג. מובלע בכל הבלגן בעזה, כך צריך לעשות על ידי המדינה, כותב לנו יוסי מן. טוב, יש לנו פה עוד תגובות. זה הכל בשלב הזה, זה הכל סביב כסף, עם הסכמים, יזרום נפט בצינורות דרך ישראל וגז גם. מי שקורא, יש מחקרים ויש דיבורים על זה שבעצם כל המלחמה של איראן בישראל זה קשור לרצון שישראל לא תפריע להם להיות הגורם המרכזי בתחום האנרגיה והגז, על ידי זה שהיא תשתף פעולה עם סעודיה, ואז יהיו צינורות אחרים של גז שיפגעו לה בכלכלה. האם אתה רוצה... עוד לפני זה, אתה אומר לי למה הם נגדנו, אבל בוא נגיד את האמת, שאנחנו נגדם, שאנחנו כבר שנים פוגעים להם במדענים שם, כאילו בוא צריך לראות את התמונה המלאה, אנחנו לא נותנים להם לייצר גרעין, אנחנו פוגעים בהם שלא נותנים להם לייצר גרעין כדי להשמיד אותנו, זה נקרא, יותר הייתי קורא לזה הגנה עצמית וניסיון להגן על העתיד של המדינה שלנו. בסדר, אני איתך, אבל בוא נראה את התמונה הכוללת. התמונה הכוללת, אם אתה בחוץ, אתה רואה שישראל גם לא חסר, גנבה להם ישראל את הארכיון לפני כמה שנים, ואצבע בעין לכל העולם. כלומר, המלחמה כבר יש סיבות, יש שורשים לסכסוך הזה, אתה מבין? האויב הגדול, השטן מטהרן, ציר הרשע. אנחנו מכירים אותם דרך התקשורת השטחית, מהסיסמאות הנבובות. אבל מאחורי כל אלה מסתתרת מעצמה עם היסטוריה מרתקת, תרבות ותפיסת עולם שאף אחד לא טרח ללמד אתכם. ערוץ טוב גאה מאוד להציג את סודות איראן, קורס מרתק ומעמיק עם טובי המומחים בישראל. 12 פרקים מאלפים בהנחיית אלעזר שטורם, עם אליהו יוסיאן, פרופסור דוד פסיג, דוקטור תמר אילם והפרופסור מאיר ליטבק ואחרים. לרכישה עכשיו בקישור כאן מתחת לנגן.